פרנסה. אין לי צל של ספק שבמחשבה שלכם עכשיו, שאם היה לכם קצת יותר ברווח, היה לי מה נקרא ג'ובות ככה בקלות, אז היה לכם גם קל יותר לעבוד את השם. הוא יכול לתת בוודאי. אין צל של ספק שהוא יכול לתת, נכון? ברור, ברור לו המשתבח שם הולד, כל יכול, הוא יכול לעשות הכל. הוא רוצה לתת, אין לזה צל של ספק. להבדיל אלף אלפי הבדלות, יותר ממה שהפרה, סליחה, שהעגל רוצה לנק, הפרה רוצה להניק. הפרה מחכה שהעגל יבוא לנוק ממנה, יש לי כל כך הרבה לתת, כן? כשאדם אוהב את הילד שלו, את האישה שלו, את החברים שלו, הוא רוצה לתת להם אהבה לא פחות ממה שהם רוצים לקבל ממנו אהבה. אז השם רוצה לתת, בוודאי שהוא רוצה לתת. אז השם יכול לתת, השם רוצה לתת, אז אם הוא גם יכול וגם רוצה, למה הוא לא נותן? התשובה היא, אחים יקרים שלי, שלפעמים הבקשות שלנו, אם הם יתגשמו, הם יקלקלו אותנו. לא לפעמים. רוב רובם של הבקשות שאנחנו מבקשים מבורא עולם, מלך מלכי המלכים, כל יכול, יודע כל תעלומות, יודע שהבקשות האלה שאתה רוצה, יהרסו אותך, יקלקלו אותך, ויגרמו לך בסופו של תהליך גם לבעוט בו בחזרה. כמו שאמר הכתוב, וישמן ישורון ויבעט. אם אתם רוצים בראש השנה שהשם ימלא לכם משאלות לבכם לטובה ולברכה, תמליכו את בורא העולם עליכם. מלך ועבד, העבד הוא כלום והמלך הוא הכל. ככל שאני אוריד את הראש שלי בראש השנה מול בורא עולם, כשאני מבקש ממנו, יהיה לו יותר קל לתת לי. אתם מבינים שאני פוגש הרבה אנשים. לצערי הרב, אני חייב להגיד לכם משפט, לא בכוונה לפגוע. רוב האנשים שבאים לשמוע זה אנשים שיש להם בעיות. יש להם איזשהו חוסר. אדם שטוב לו לגמרי, כלומר, הוא יושב בבית עכשיו, בפנטהאוז שלו מול הים. אשתו, השתבח שמו לעד, אוהבת אותו. הילדים שלו בריאים, והכסף זורם בחשבון הבנק, והוא בריא בגופו, יושב עכשיו על הספה, מזפזפ בין ריאל מדריד לברצלונה או כל מיני מקומות כאלה. מה יגרום לו לבוא לפה היום? מה יגרום לו להשתנות? והשם רוצה שתשתנה. מה יגרום לך להשתנות אם יהיה לך הכל? ולפעמים, לצערי הרב, השם יתברך יודע, אם אני אתן לך את הכל, אתה תעזוב אותי, אחי. כי דרך האדם, יצר האדם, הוא רע מנעוריו.